אחי. טוב, תשמע, אחי, אנחנו חייבים לדבר עם מבקר המוזיקה שלנו, עם דודי פיטמר. דודי, תקשיב, דודי, השבוע בא לו הסתפחות, כי פתאום באו עליו. מי בא עליו? כאילו, מדברים עליו, אנחנו נברר האם הם אוהבים את זה שבאים עליהם או לא. הוא לא אהב את השיר של אדיאל וסנופ דוג שהשמענו בהשמעת בכורה, והוא חושב שהדואט של עדן בן זקן ועדן חסון מאולץ. אז מאולץ. דודי, מה קורה? מה העניינים? מעולה, מה איתכם? אתה מבין? זהו. אצלי קצת מעולה. אצלו מעולה. אתה מבין, אנחנו אם היו קצת אנשים כועסים עלינו, דיברנו על מישהו לא טוב, היו באים אלינו, אומרים לו, הוא מעולץ, הוא לא זה. פה דבר איתו, אחי, סליחה. אצל דודי הוא מעולה? מה דודי, דבר אליי. כן, מה שציינת, תראה, אני לא התלהבתי מהשירים האלה, ואני לא מבין מה הדאווין שלהם. לדעתי הם גרועים ומיותרים, ויש גם דברים כמובן טובים, אבל לא בשירים האלה. על איזה שיר אתה רוצה שנתחיל לדבר? אני שומע שלי, אני נותן לך לאלתר, אתה פורח, אתה פורח. מה שהכי לא... טוב, אז תראה, דיברנו על עדן ועדן, עדן בן זקן ועדן חסון, שונה מהנוף, שזה שיר די סטנדרטי, אתה יודע, לא מחדש שום דבר, הרגטון כבר מזמן פסה, כבר איזה שנתיים, הרגטון כבר חרוש יתר על המידה בארץ. נכון, יש סלנגים עכשוויים, צעירים, שחלק מהקהל, אתה יודע, בעיקר הטינג'רס, יאהבו, יחפרו, בצד שני יש בו חריזה כל כך מטופשת שאני לא מבין מה זה. בלי כל הסצנה בשנתי בנתי, באתי שעה והלכתי. כאילו מה, את הולכת ל... לא יודע לאן? שנתי בנתי הולכת. זה חלק מהדיבור של הדור הזה, לא דודי? לא נראה לי שהדור הזה מדבר. אני מכיר ילדים מהדור הזה ואף אחד לא מדבר שנתי בנתי. והנה עוד, כאילו, וגם הלחן, אתה יודע, מקצב לטיני שזה חמוד מאוד, אבל אין פה פזמון קליט, זה לא מתרומם לאן שהוא... אני מחכה לפזמון לאיזה רגע סי, שוואלה ילעיב אותי, ואין פה. לעומת, נגיד, השיר אוספות געגוע של אייל גולן, ששווה אותי, וזה כן אני אגיד. שיר שריגש אותי מאוד. כי פה הוא הביא משהו מקורי, כן, כן, לפעמים אתה יודע, אני לא התחברתי לשירים האחרונים של גולן, אבל בשיר הזה הוא כן הביא את הנשמה ואת הרגש. ודיברת על אדיאל טיירי וסנופ. כן. אז תראה, לדעת, איך ששמעתי את השיר הזה, הבנתי, אמרת עצמי, מה זה אחר הזה? סליחה, אם אני מדבר, אנחנו ברדיו, ו... עכשיו רכב מלפניי עצר, עכשיו הרכב בלם, פתאום אמר, מה זה? מה זה? זה כל דימדה עצור עכשיו. What the fuck, כן. אין לזה מילה בעברית שאתה אומר, נכון, אין לזה... OMG, אין כזה מילה בעברית שיכולה להביא את התחושה שלך, הבנתי אותך. אבל לא, אז תמצא, הנה, דודי, תמצא משהו. תהיה מקורי. אבל תחשוב על הקהל, שכולם יאהבו את זה, גם הצעירים. שלא יהיה נולץ. לא, אז רגע, אבל תשמע, אבל תגיד, עצם ההישג שנגיד בחור משלנו שפחות מוכר פה בהיסטריה, פתאום דופק קטע עם סנופ דוג. וכל הכבוד על זה. אז כאילו, יש פה קטע, בוא. גם נראה לי שסנופ דוג חושב אחרת ממך. סנופ דוג ירד לזנות. יאללה, סנופ דוג, אבל הוא אוהב את זה. מה, אתה יכול להתווכח עם סנופ? יבוא אליך בלילה, אחי. הוא כבר גמר את הסנופ שלו מזמן יחסית. אמר את הסנופ שלו. ירד מהסנופ. תשמע, האמת שתשמע. תראה, השיר מה שלא אמרתי זה כאילו, זה חמוד, כמובן זה חמוד שישראלי עושה זה וזה מכובד, ואני מעריך את זה מאוד. אבל השיר פח, כאילו, תראה, אני חלה עליו, הוא כבר אומר משהו נחמד, אני אומר הנה, הנה דודי בסדר, הוא מתחכך, הוא מתחכך, אבל השיר פח, אתה שובר לי את ה... אני אומר, האם אי אפשר דודי ברגע של צבא, יש אומנים, מנסים, כל אחד זה, האם אי אפשר להביא את זה... לא, אי אפשר להביא את זה, נגיד, שמע, אני פחות אוהב וזה מאשר ההארדקור של הפח, זה לא, זה... כאילו, זה לא כאילו, נגיד, ואז, שמע, אנשים כאילו לוקחים את זה קשה, כי הם אומרים, זה לא רק דיבור אומנותי, אתה מבין מה אני מתכוון? יש פה כאילו איזה משהו הארדקור. אם אני אגיד, מבחינה אומנותית לא התחברתי, כי הלחן נשמע די נדוש ומשעמם, והקטע של סנופ דוג הוא מעולה, אבל לא הבנתי את החיבור בין הסלסול לבין הזה. אני יכול להגיד לך את זה, אבל... מצד שני, אתה יודע, אני אומר לפעמים את האמת שלי, ואם זה לא מקובל... אוהבים את האמת שלך, אחי! תמשיך לעדן אותה, אבל האמת היא באה... קיצר, אנחנו חייבים לצאת לפרסומות הזה, זה האמת, אני יכול להגיד לך, עוף מהקו עכשיו נגמר. אבל אין לך נשמה, חיים שלי. תכף אנחנו מסיימים, הכל טוב, נדבר בשבוע הבא. יאללה, אנחנו חוזרים תכף לשעה השנייה שלנו, פרסומות, חדשות, כל הנוהל הרגיל. מחכים לכם, תודה למאזיני רדיו חיפה. אנחנו נהיה כאן, מחכים. יאללה, ביי.